היי חבר'ה, שלום. שלום לכם בסוחרי המתח. רבים חושבים שהם ייקחו את השוק הזה ויצליחו בו, היכן שלא הצליחו, היכן שנכשלו אלפים לפניהם. כולם לומדים וקראו את אותם ספרים, אם בעברית או אם באנגלית, ואסטרטגיות ויוטיוב וכדומה, ועדיין, למרות זאת הסטטיסטיקה לא טובה, צריך לקחת את היתרון היחסי על מנת לבחור, לסחור על פי מה שלמדתם, צריך לדעת גם לעשות את הבחירות הנכונות. והבחירות הנכונות והיתרון היחסי זה הרבה פעמים קורלציות בין מטבעות. ברגע שאתם מבינים כיצד השוק הזה עובד, אתם נמנעים מטריידים מנוגדים, אתם יודעים מה זה טרייד נכון, למה טרייד שעומד לכם אולי בקריטריונים נכונים, קריטריונים טכניים נכונים, הוא טרייד אסור. לא תמיד שמהלך עומד לכם ברמות פיבונאצ'י, שיש לכם איתותים סטוקסטיים או מקדי או בולינגר, הוא טרייד נכון. צריך להבין כיצד השוק הזה עובד, ולהבין כיצד השוק הזה עובד זה ערכת קורלציות. זאת אומרת, אם ניקח את מה שלמדתם, בהנחה שאתם מיומנים בעולם הניתוח הטכני, ואתם רוצים להוסיף לעצמכם יתרון יחסי על האחרים שגם מכירים ניתוח טכני, זה קורלציות בין מטבעות. אז אם אתם רציניים ורוצים את ההצלחה שלכם בשוק המתח, אל תחמיצו את היתרון היחסי. הזדמנות אמיתית להבין כיצד השוק הזה עולה. אני מאחל לכם המון בהצלחה בשוק המתח, אני מאוד רוצה שתצליחו בשוק המתח. אנחנו מזמינים לכם כמובן לבקר באתר אלבריה, בערוץ היוטיוב שלנו, עם המון המון חומרים שיכולים מאוד לסייע בידכם, אבל היתרון היחסי שלכם טמון בקורלציה בין מטבעות. תודה רבה לכם, שיהיה לכם בהצלחה.